ויצא אל המזבח אשר לפני אדוני, וכיפר עליו, ולקח מדם הפר ומדם השעיר ונתן על קנות המזבח סביב, ויזה עליו מן הדם באצבעו שבע פעמים, ותיארו וקידשו מתמות בני ישראל, וחילה מקפר את הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח, וקריב את השעיר החי, ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את הלבונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר ושילח ביד איש איתי המדברה, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה, ושילח את השעיר במדבר, ובא אהרון אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבוא אל הקודש, וניחם שם, ורחץ את בשרו ומים במקום קדוש, ולבש את בגדיו ויצא, ועשה את עולתו ואת עולת העם, וכיפר בעדו ועד העם.